שלום לכולם, אנחנו באולפן טוב, אני גלי בת חורין, ולפני הכל רציתי לקרוא לכם להצטרף ליחידה. בחמישי לשמיני תוכלו להצטרף לזום, הפעם עם אליהו יוסיאן, ולראיין ולשמוע ולדבר עם כל האנשים שאתם הכי אוהבים. דקה אחת פרסומות ואנחנו מתחילים. היחידה זה מקום שמיועד לכם, הצופים והצופות שלנו, ערוץ טוב, המסורים, המחוברים, אלה שרוצים, המשפחה שלנו, אבל חשוב מזה, אלה שרוצים לא רק לשמוע, כמו שעושים בכל הערוצים האחרים, אלא גם להישמע, להשתתף איתנו באופן פעיל בשיח, להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים, כל הדברים האלה נגישים, מפתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. הקישור להצטרף פוד נמצא כאן ממש למטה. חזרתי ואני לא לבד, אני נמצאת כאן עם אדם מופלא, עורך דין יורם שפטל, קבלו אותו במחיאות כפיים. שלום לך יורם, מה שלומך? שלום וברכה, שלומי טוב, במיוחד כעורך דין ביום הראשון של פגרת בתי המשפט. אז בתי המשפט יצאו לפגרה, זה נשמע כמו דבר טוב, יש כמה שבועות שהם לא יכולו להזיק. זהו שלא, משום שגורם הנזק העיקרי היא הדיקטטורה של בגץ, כלומר בית המשפט העליון בשפטו, כמה שהוא קורא לעצמו, בית דין גבוה לצדק, וזה ממשיך כרגיל, בעניין הזה אין שום פגרה. רציתי, אתה יודע מה, הכותרת של השידור הזה, זה אנחנו רוצים לדבר על הכנופיה הקפיטליסטית שסותמת פיות, אבל רגע לפני זה אני רוצה לשאול אותך שאלה שעלתה בי הבוקר. כן. השאלה היא כזאת, עד כמה מקרים שלא יאמנו שנחשבים כטירוף, אנחנו מעבירים את דם שלנו לאויב, אנחנו מעבירים אוכל, אנחנו מעמידים לדין לוחמים שהקריבו, שממש סיכנו את חייהם, ועל רצח מחבלי נוחבות. אנחנו דנים ב... עד כמה, השאלה היא אחת, כמה זמן, כמה תופעות כאלה שיהיו תחת טירוף, אפשר לקרוא להם טירוף, עד שנבין שזה משהו ממסדי. טוב, אני חושב שכולם מבינים שעסקינן בממסד משפטי שבצדק זכה מפי מי שהיה נשיא המדינה, ראובן ריבלין, לתואר כנופיית שלטון החוק. מה שמאפיין אותה זה דורסנות של אכיפת חוק בררנית, אך ורק מנימוקים פוליטיים, בזויים, שפלים ומושחתים. תראו למשל את ההשתוללות שהייתה פה סביב המחאות נגד הגירוש מחד, השתוללות של הממסד המשפטי כמובן, ותראו כיצד הפוקדת הממשלתית בערב מיירה עומדת בראש מסע הטרור האזרחי במדינת ישראל, ובמיוחד מעודדת בכל כוחה באמצעות מחדל את מסע האיומים המחריד על חייו נגד, זאת אומרת, על רצח ראש הממשלה בנימין נתניהו, כשהיא מקפידה נגד הפושעים שכולם אנשים שניתן להגדיר אותם מבחינת הממסד המשפטי הרקוב, כנופיית שלטון החוק, פינים זרה משלנו. למשל, יש חלאת אדם, איזשהו אלוף משנה במילואים, אני לא רוצה לזהם את גלי היתר ולקרוא בשמו, שהוא ממש שחור על גבי לבן, קורא לרצח נתניהו, בעידוד, בעידוד מלא, אפשר לומר אפילו במחיאות כפיים, של הפוקדת הממשלתית המושחתת, שמסרבת בתוקף אפילו לזמן את הפושע המתועב והמחלי הזה לחקירה. היא עומדת בראש מסע האיומים הזה, היא ולא אחר, היא ולא אחר. ולכן... עכשיו, מה הם רוצים? אנחנו במהלך השנים אספנו אינסידנט לאינסידנט,
והתחלנו להבין שיש בעיה, ואז ראינו שהבעיה היא הניסיון לבטל את מדינת ישראל כמדינה יהודית. אחרי זה הם ביטלו את הדמוקרטיה כדי לבטל את המדינה, מדינת ישראל כמדינה יהודית. לכן היא לא יהודית ולא דמוקרטית. עכשיו הם סתם רוצים לבטל את מדינת ישראל כשהם תומכים בכל דרישה של האויב ובכל בקשה של האויב. הם תומכים באופן תמידי באויב. אז מי הם? מה הם משרתים? בשם מה הם משרתים? זה כבר לא, הם לא משלנו ושני עמים וכזה. זה כבר עושה רושם של שיטה שאם נבין למשל, זאת אומרת, אם נגיד, אני לא טוענת שזה נכון, אבל אם פתאום מסתבר שהם עובדים למען איראן, אז כל התופעות היו מובנות. תראי, אין סימנים על עבודה ישירה למען האייתולות, לא על ידי הדיקטטורה של בגץ ולא על ידי כנופיית שלטון החוק. צריך להסביר בדיוק את המונח. כנופיית שלטון החוק זה פרקליטות המדינה פלוס צמרת אגף החקירות במשטרת ישראל. זו כנופיית שלטון החוק. אז לגבי איראן, אני עדיין לא מבחין בסימנים שהגופים האלה משרתים ישירות ואפילו אי אפשר לומר בעקיפין את איראן. אבל כל התופעות שאת מנית הן תופעות שעל פי הכלל הידוע, חזקה על אדם שהוא מתכוון לתוצאות הטבעיות של מעשיו, הם משרתים בפועל. ואני לא נכנס לראש של ראשי כנופיית שלטון החוק, ודאי לא של השופטי השמאל שמקיימים את הדיקטטורה של בגץ בבית המשפט העליון. אני לא נכנס לראש שלהם, כי אני לא יודע מה מסתתר, המניע לא מעניין אותי. אותי מעניין העובדות והמשמעות שלהם. אני מסכימה איתך באופן מוחלט, ככה הייתי מנסחת. ברור לגמרי, שמעללי כנופיית שלטון החוק ופסיקת בגץ משרתת בפועל את האויב הערבי, חד וחלק, משרתת בפועל את האויב הערבי. זהו, זה המציאו. והם לא מבינים את זה? סליחה? הם לא מבינים את זה? שוב, אני לא יודע, מבינים זה להיכנס לראש שלהם. קודם כל, ברור שהם מבינים את המהות של הפסיקה שלהם ואת התוצאות. ואותו דבר, הרדיפה של כנופיית שלטון החוק אחרי החבר'ה הנהדרים שהרגו שם, וחבל שהם הרגו רק, אני מבין, 2-3 ולא 30 מפושעי הנוח'בה. הרדיפה אחריהם, ברור שהיא נעשית מתוך ידיעה ברורה מה התוצאה של זה. הכל ברור וידוע וגלוי. והשורה התחתונה שלו, סיוע לאויב בשעת מלחמה. ועכשיו אנחנו מצרפים לזה גם את הצטרפות, איך קראת על זה, הכנופיות הקפיטליסטיות. אתה רוצה לפרט? כן, בהחלט. טוב, בנק לאומי מסתבר, הוא כנופיה קפיטליסטית בזויה ונמוכה של סותמי פיות. כלומר, בנק לאומי רוצה לנצל את היותו גוף כלכלי רב עוצמה כדי להכתיב מה אנחנו נשמע ומה אנחנו לא נשמע בתקשורת. למשל, בנק לאומי, כמי ששוב, הדברים צריכים להיות שחור על גבי לבן. בנק לאומי מוכן לממן את הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי, ואת הספסוף המקלדת המחבל או תקשורתי. את זה הוא מוכן לממן ללא סייג. ולכן הוא מממן את ערוץ 12 ואת ערוץ 13, ולא מוכן לממן את ערוץ 14 באמצעות הפרסומות שלו.
זוהי סתימת פיות דוחה, מבישה, מחפירה, והיא צריכה להתקל בתגובה. והתגובה צריכה להיות כדלקמן. ראשית, כל כלי התקשורת הלאומיים, כולל ערוץ טוב דרך אגב, צריך להודיע לבנק לאומי מהיום והלאה, עד אשר מנכ״ל בנק לאומי בשידור חי ירד על הברכיים ויבקש סליחה על מעלליו הנפשעים והבזויים בעניין הזה של ניסיון להשפיע מה הציבור ישמע ולא ישמע, עד אשר מנכ״ל בנק לאומי לא ירד על הברכיים ולעיני כל עם ישראל יבקש סליחה, עד אז שום ערוץ תקשורת לאומי אסור לו לפרסם בשום פנים ואופן שום דבר של בנק לאומי. אחד. שתיים, כל אדם שרואה את עצמו כיהודי לאומי חייב, אבל חייב, לסגור את החשבון שלו בבנק לאומי. לסגור את החשבון שלו בבנק לאומי. וככה להקות את הבריונים הקפיטליסטיים האלה בקפיטל, ואז הם לא יעיזו בני הבליעל האלה לנסות ולקבוע כאן מה הציבור ישמע ומה הציבור לא ישמע. את הבריונות הזאת צריך לגדוע באיבה, ואנחנו המחנה הלאומי אנחנו יכולים לעשות את זה בנקל, בנקל. אגב, יש לזה הרבה תקדימים. למשוך את כל הפקדונות מבנק לאומי. כל יהודי לאומי ייגש מחר בבוקר לסניף שהוא שייך אליו בבנק לאומי ויודיע על סגירת החשבון ויגיד לאן להעביר את הכסף. מחר. הנה אני פותחת כאן את האתגר, יש לנו... כל התקשורת הלאומיים במדינה, כולל ערוץ טוב כמובן, חייבים להודיע לבנק לאומי, אויס קפלוש מחר מטריקלמס. נגמר העניין של פרסומות של בנק לאומי אצלנו. לא יקום ולא יהיה. קודם אנחנו רוצים לראות את מנכ״ל בנק לאומי קורע ברך לעיני העם כולו. ומבקש סליחה. היה כבר את המקרה הזה עם שטראוס, אבל אני רוצה להזכיר גם לחבר'ה שלי כאן בטוב, גם לערוץ 14 ולגלי ישראל וכל מי שאפשר לעשות את זה, כמו שבזמנו היי בינת הנסה, החרימו אותו המשקאות התוססים, יבואני המשקאות, אז הוא עשה קמפיין עצום במשך שנים, שתו רק מים. מים. מה שאנחנו יכולים לעשות זה קמפיין סופר יצירתי, לעבור מבנק לבנק, לבחור את הבנק. קודם כל לא אומרים קמפיין, קודם כל אי אפשר לשמוע את המילה הלועזית המכוערת, הדוחה והמחליאה הזאת, קמפיין. אין מסע קמפיין. פרסום. מסע הסברה, מסע הסברה, מסע ציבורי, נגד הכנופיה הקפיטליסטית סותמת הפיות הבזויה שנקראת בנק לאומי. אבל לא רק מסע הסברה, מסע של מעשים. ועוד דבר, 103 שנמצא בבעלות של אלי עזור. עכשיו, הציבור צריך לדעת מי זה אלי עזור. אלי עזור זה הבן של הסרסור של סטלין בשכונת התקווה. מה? ראש סניף מפם בשכונת התקווה. אוקיי. מפ"ם הייתה במשך 40 שנה הסרסור של סטלין בארץ ישראל. הסרסור הכי נכלה והכי בזוי של רב המרצחים סטלין, גדול המרצחים שקמו אי פעם על אדמת אירופה, יותר מהשמדי, יותר מהשמדי, במפורש יותר מהשמדי, ודרך אגב... אז פחות מתלמידו, מהו? זה משהו אחר. זה משהו אחר, אבל, אז האלי עזור מיד נענה בחפץ לב לדרישה של בנק לאומי וזרקו את ינון מגל מ-103
בגלל שהוא ניהל מסע ציבורי קדוש וטהור נגד הכנופיה הקפיטליסטית הבזויה והתמאה הזאת, סותמת הפיות הזאת, על כך שהם לא מפרסמים בערוץ 14, כי הם רוצים להחליש את הערוץ הזה ולפגוע בהיקף של השידורים שלו וכו' וכו' וכו'. ישר אלי עזור נענה לפנייה של בנק לאומי וזרק את ינון מגל באופן חרפה, בושה, כלימה, איזה גועל, איזה גועל. האיש הזה יש לו בבעלות או בשליטה כמה כלי תקשורת שהם אמורים בראש ובראשונה, ואני אומר לכם את זה מידיעה אישית, ותכף אני אספר לכם דוגמה, אני אומר לכם מידיעה אישית שכל העניין הזה של כלי התקשורת שלו נועדו לשרת את הכיס שלו, את הכיס שלו, זה מכשיר לכיס שלו. עכשיו אני אתן לכם דוגמה. אני תקפתי את ארנון משה, הידוע יותר בשם ארנון מוזס, ואת האחות שלו יהודית משה, ג'ודי מוזס, ועוד כל מיני שמות משפחה שהיא מצרפת לשם הזה. אני תקפתי במיוחד את ארנון על כך שרק בגלל השחיתות הנוראה של כנופיית שלטון החוק בפרשת תיק 2000, הוא לא מועמד לדין על סחיטה באיומים בנסיבות מחמירות של ראש ממשלה, רק בגלל השחיתות האיומה והנוראה של כנופיית שלטון החוק. ואמרתי שלכן בא לי להקים משניהם, גם ממנו וגם מכנופיית שלטון החוק. מיד נכנס הסנצ'ו פנצ'ו של אלי עזור דאז, אחד צלקובניק, שהוא היום מנכ"ל אספסוף האולפנים ערוץ 13, והוציא אותי באמצע השידור החוצה ואומר, אתה לא יכול לפגוע בצורה כזאת בשותף של הבעלים, שותף כספי ועסקי של הבעלים, שלא יכול להיות ככה. אוי אוי אוי, איך ינון מגל אומר, אוי אוי אוי. הם עושים עסקים ביחד, ואתה בא ופוגע בשותף לעסקים של אלי עזור, הבן של הסרסור של סטלין בשכונת התקווה? עורך דין שפטל, אני רוצה לשאול אותך שאלה, ואנחנו צריכים לסיים, אני רוצה לשאול אותך שאלה לסיום. וזה באמת בתחום המשפט, ואני לא יודעת את התשובה. אני יודעת שבמערכת קפיטליסטית, בעצם אנחנו מנסים להיות איזשהו סוג חופשי, אז מותר לכל אחד לפרסם איפה שבא לו. אבל השאלה, אם איזשהו קרטל עושה חרם על ערוץ תקשורת, האם זה עדיין בגדר חוקי? ואם לא, אז איפה הממונה על ההגבלים העסקיים או הרשות לתחרות? זה בטוח שזה באמת פעילות אסורה של התאגדות מספר כלי תקשורת כדי לנסות להשפיע, סליחה, של מספר עסקים ענקיים במטרה להשפיע על תכני התקשורת במדינת ישראל. אם נעיין בספר החוקים ולא זמן רב, גם נמצא הרבה סעיפים שהם עבירות פליליות. המעשה הזה גם יש לו היבטים פליליים. אבל, מאחר וכנופיית שלטון החוק, לא רק שלא נוקטת צעדים נגד אלה המאיימים לרצוח את ראש הממשלה, אלא בהימנעות הזאת מעודדת למעשה את האיומים ברצח על ראש הממשלה, אז מה? ניתן לצפות שכנופיית שלטון החוק תעשה משהו נגד בנק לאומי הבריון הקפיטליסטי סותם הפיות? האומנם? זה אכן, בעצם מה שאנחנו נאלצים להודות בו, שבמדינת ישראל אין משפט וזה לא, היא לא מדינת חוק. במדינת ישראל היא כן מדינת חוק, תלוי נגד מי.
תלוי נגד מי. למשל, את מתארת לעצמך מישהו מהמחנה הלאומי מאיים על נתניהו, סליחה, מאיים על גנץ בדיוק כמו שהספסוף השמאלני המזוהם מאיים על נתניהו. הרי זה בדיוק מה שקרה, אישה בת 70 שלחה מעטפה עם כדור, היא ירתה בה על ידי מעטפה עם כדור על ידי הדואר, עכשיו לדעתי לבנט, עכשיו לדעתי עוד יושבת במעצר בית. בוודאי, הנה, היא הנותנת, היא הנותנת, זה בדיוק מה שאני אומר. יש, מדינת ישראל היא מדינת חוק, אפילו מדינת חוק דורסנית מחד, ומדינת היעדר חוק מוחלט מידך, הכל תלוי לפי הצבע הפוליטי. הכל תלוי לפי הצבע הפוליטי. למשל, אז אתה צודק, אבל זה למשל, זה לא מידת חוק, זה כבר לא חוק. זה לא חוק, זה שימוש באמצעים חוקיים להפיכה פוליטית ולרדיפה פוליטית אחרי אנשים, זה בברית המועצות גם היה חוק. ועידוד למסע הסתה לרצח של צד אחר של המפה הפוליטית. כן, זאת המציאות בה אנחנו חיים. עורך דין יורם שפטל, אנחנו נאלצים לקצר. עוד שנייה, כאשר קלמן ליבסקין פרסם מאמר בגנות ההסתה הפראית נגד נתניהו לרצוח אותו, והעידוד באמצעות חוסר המעש של מיארה בעניין הזה, אז בא בן כספית ואומר שזה דמעות של תנין, ובכך הוא מצטרף כמובן למסע הסתה לרצח של נתניהו. כי הוא תוקף את מי ששם זרקור עליו. מי ששם זרקור על מסע ההסתה לרצח נגד נתניהו של הזוהמה השמאלנית שבקרבנו, ולכן כשבא בעל מקלדת ותוקף את מי שעושה את השירות הנהדר הזה לציבור, בפועל הוא מצטרף למסע ההסתה לרצח של נתניהו. עורך דין יורם שפטל, תודה רבה לך, אני מאוד נהניתי, היה קצר מדי, אני מזכירה לצופים שלנו, תודה רבה לך, ואני מזכירה לצופים, 5/8, הצטרפו ליחידה ותהיה לכם זום עם אליהו יוסיאן, כאן הייתי גלי בת חורין, להתראות לכם, שלום. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נמנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.